ערב טוב לכולם, שלום וברכה, ערב שבת זכור, תשפ"א. הננו נזכרים ונעשים רגע לפני חג הפורים הבא עלינו לטובה. אנחנו ניצבים בפני שנה נוספת של שבת זכור בקורונה. והשיעור היום מתמקד בפרשת זכור, בהלכה ובמחשבה. כמובן שיש היבטים שונים להלכה שאפשר לדון בהם בעניין שבת זכור. אנחנו נתמקד בכמה עקרונות שמבארים את גדרי המצווה של קריאת זכור, שאנחנו ננסה גם בתוך השיעור לענות על השאלה חובת קריאת זכור לאנשים בבידוד, או כנראה שהשלג לא יימשך, אבל על הצד שהיה שלג, וכדומה, איך יוצאים ידי חובת מצוות זכור את אשר עשה לך עמלק, מהי בדיוק המצווה ואיך יוצאים בה ידי חובה, וכמובן שנטבל את הדברים ונראה גם ענייני מחשבה, בעיקר לקראת הסוף, אבל גם תוך כדי ננסה לבאר כמה וכמה יסודות, לא את הכל, במצוות זכור, מצוות זכירה ומחייה, בהלכה ובמחשבה, אנחנו יוצאים לדרך. אז אנחנו קוראים בתורה, אנחנו מכירים את הסיפור, בסוף פרשת בשלח שקראנו לפני שבועיים, ויבוא עמלק, וילחם עם ישראל ברפידים. ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים, ויצא יילחם בעמלק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ומטה האלוהים בידי. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה ואהרון וחור עלו ראש הגבעה. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. וידי משה כבדים, אוי, לא, עוד פעם זה ברח לי. סליחה, רגע, מחילה. איך זה קרה לי שוב פעם? אז רק שנייה. לחצתי על הכפתור, לא נכון? שנייה. מחילה. איך זה קרה? רגע, מה אתם רואים עכשיו? אני לא יודע מה אתם רואים עכשיו. רק שנייה. סליחה. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק בידי משה כבדים, ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה אהרון, וכו' ותמכו בידיו מזה אחד, ויהי ידיו אמונת בו השמש, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. אני רואה שקפצו לי פה הפסוקים, אולי הפסוקים החשובים, אז אולי נקריא אותם בעל פה. זה הפסוקים החשובים לנו גם. ואז, אז נוסיף אותם, כדי שיהיה לכם את זה מול העיניים. רק רגע, אנחנו נעשה פה איזה שינוי קטן. שנייה. בוא נראה אם רואים את זה גם בגדול. איזה יופי. ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ויבן משה מזבח ויקרא שמו אדוני ניסי, ויאמר כי יד על כס ים מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. אז הנה לנו הפרשייה הראשונה, נכון שמתעסקת, תכף נראה את ההבדלים, אבל אם אנחנו, טוב, נלך רגע, אם אנחנו נחשוב רגע מה זה המלחמה הזאת, אז אנחנו רואים שיבוא עם עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, וברור מהפסוקים שיש פה מלחמה מכוונת, ככה זה נשמע. עמלק מגיע כדי להילחם עם ישראל ברפידים. ואכן המדרש מיטיב לתאר את אותו משל מפורסם על אמבטיה של רותחין, שאף אחד לא מעז להיכנס, והראשון שנכנס, אז אומנם הוא קצת נכווה, אבל הוא מקרר את האמבטיה בשביל כולם. ככה כאשר ישראל יצאו ממצרים, אנחנו יודעים שכל עמי האזור פחדו להילחם עם ישראל, ועמלק הוא הראשון שהעז להילחם בישראל, וכולם פחדו. וזה פתח איזשהו פתח שאנחנו משלמים עליו עד היום. אנחנו רואים שיש פה מלחמה מכוונת, שעמלק יש לו איזה עניין עקרוני,
נגד עם ישראל, יש פה מלחמה, פנים אל פנים, קרב מול קרב, בוחרים אנשים, יוצאים, מלחמה, ואנחנו רואים בסוף הפסוקים שבאמת זה הרבה יותר מאשר עוד מלחמה, אשר נקראת בדרכם של עם ישראל, הפסוקים מאוד מאוד פתאום מתרוממים לאיזשהו מבט כמעט מטה היסטורי, כתוב זאת זיכרון בספר וזים באוזני יהושע, כי מחו ימחה את זכר עמלק מתחת השמיים, עד כאן יכול להיות איזה, טוב, מלחמה ראשונה, נמחה את שמה, בסדר, אבל פתאום פסוק ט"ז מתרומם באמת לאיזושהי רמה אחרת, ויאמר כי יד על כס יה, מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. פתאום זה לא רק איזו מלחמה בין עם ישראל לעם אחר שצרר אותנו, פתאום זה הופך להיות מלחמה של הקדוש ברוך הוא. עמלק לא רק נלחם בישראל, עמלק הוא נלחם בישראל כדי להילחם בעצם בקדוש ברוך הוא, ויש פה בעצם מלחמה דתית עמוקה, או חילול השם גדול שיכול לצאת מזה. עד כדי כך הפסוק הזה דרמטי, שמפה חז"ל דרשו, שכל עוד עמלק בעולם, אין הכיסא שלם. הופעתו של הקדוש ברוך הוא איננו שלמה בעולם, כל עוד עמלק קיים. תכף ננסה לתכלל את הכל, אז זו המלחמה האידיאולוגית ומכוונת. אבל אם אנחנו מדלגים לפרשת זכור שאותה אנחנו נקרא, אז לכאורה זה נראה פסוק תיאור מעט שונה. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך, קרחה מקרה, ויזנב בך את הנחשנים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוהים. שימו לב, פתאום יש פה צלילים שונים, איזושהי הסתכלות אחרת על המלחמה. זה לא שעמלק מגיע כדי להילחם במכוון בישראל, נפגשים פנים אל פנים, צבא מול צבא, כפי שאפשר לדמיין את זה. הציור פה הוא ציור כל כך שונה. עמלק עובר שם במקרה, ופתאום הוא רואה כמה אנשים נחשלים מאחורה, והוא מזנב. הוא הולך לזנב של השיירה, ומשם מנסה לנצל את ההזדמנות שהוא תופס אותנו מאחורה, ולנסות דווקא לפגוע בחלשים שלנו. וזה בעצם איזשהו תיאור, באמת תיאור אחר על מה זה עמלק. ואפשר כמובן להרחיב על זה הרבה, ועשינו את זה באחד השנים. האם עמלק זה האתגרים המודעים שיש לי בחיים, או שיש לנו בחיים, האויב המובהק שאפשר לסמן אותו ולהגיד, זה האויב, הוא מגיע מולנו, ואנחנו ננצח אותו, אם אנחנו ממשילים את עמלק ליצר הרע, אז זה אותם דברים שאני יודע לסמן שאני נלחם בהם, איזו מלחמה אידיאולוגית בכוחות לא טובים שיש בעולם, אבל פה עמלק זה דווקא הכוחות שמזנבים אותנו, נכון? אותם הדברים שפתאום צצים שאנחנו לא בהכרח, זה לא איזו מלחמה אידיאולוגית, כל מיני, נכון, זה היצר הרע שעורב לי בפינה, שהוא פתאום מחכה שאני אהיה עייף ויגע ולא ירא אלוהים, חלילה, ופתאום שוב, מנסה לנצל את ההזדמנות, ופתאום זו התמודדות אחרת. זו התמודדות שבעצם ממילא מחייבת אותנו להיות כל הזמן בזיכרון. כי אם אני שוכח, אז זה דווקא המקום שעמלק מגיע ומזנב בי, חלילה. אז הזיכרון הוא דבר הופך להיות נורא משמעותי, כדי לא להיות נכשל, כדי לא לשכוח ולא להיות, לא חלילה, לא ירא אלוהים, לא להיות עייף ויגע, אני צריך להיות בזיכרון, אני צריך להיות במודעות, אני צריך להיות בפוקוס. ואז גם נגזר ציווי, והיה בהניח אדוני אליך לך מכל אויביך מסביב בארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. אז פתאום יש לנו מצווה של, נכון? מצווה שנראית מעט שונה, פתאום יש פה בספר שמות, כתוב זאת זיכרון בספר, וזים באוזני יהושע צריך לכתוב אותו, פה זה מעט שונה, יש זיכרון ומחייה, אז יש ציווי למחות, ויש פה ציווי לא לשכוח. איך הפסוקים האלה, שמעלים כמובן הרבה מאוד שאלות, מה זה בדיוק האופי הזה, האם אנחנו נלחמים בעם, כדי להילחם בעם, יש פה כל מיני שאלות שעולות, שאנחנו רוצים לנסות להבין, איזה מין מצווה הזאת שמדור דור,
כדי לנסות להבין עד כמה המצווה הזאת היא שונה, אנחנו יכולים למשל להיזכר בפסוקים שבהם התורה זוכרת, נכון? זוכרת למשל את עמוני והמואבי. עמוני ומואבי שלא נתנו לנו לעבור בארצם שהיינו בדרך לארץ כנען, והתורה זוכרת את זה. התורה אומרת לנו שאסור לנו לשכוח את זה, ולכן לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם דור עשירי לא יבוא הנה. אז אסור לתת להם להיות חלק מהעם שלנו, אבל זה עדיין לא כל כך חמור כמו למחות מדור דור, לעד ונצח נצחים. מה זה העמלק הזה? מי הוא? האם באמת בכל מצב אנחנו צריכים למחות אותו? מה מצדיק כזאת מלחמה היסטורית לאורך השנים? זה דבר שצריך להבין אותו לעומק. בטח שאנחנו רגישים למה זה אומר שמסמנים עם ורוצים להרוג אותו כליל. אז זה דבר שצריך להבין, מה זה העמלק הזה, ולמה התורה מצווה על זה, ואיך אפשר להבין את זה. אז נגיד דברים קטנים ונחזור לזה בסוף השיעור. דבר אחד שאפשר להבין, שממש אפשר לראות פה, טוב, נחזור לזה בסוף, אתם יודעים מה, נחזור לזה בסוף, כי אלו שאלות שאני ארצה להתעסק איתן בסוף, בשאלות היותר מחשבתיות. אבל עכשיו עולה השאלה, אז איך אנחנו מקיימים הלכה למעשה את המצווה הזאת, שהתורה מצווה עלינו. אז הרמב"ם בספר המצוות מחלק את המצווה לשניים. במצוות עשה קפ"ח אומר הרמב"ם, והיא שציוונו להכיד זרע עמלק לבד משאר זרע עשיו, זכרים ונקבות קטנים וגדולים. והוא אמרו יתעלה, תמחה את זכר עמלק. ומלחמת עמלק היא מלחמת מצווה גם כן. וכבר התבררו משפטיה בפרק 8 ממסכת סוטה. כשעם ישראל נכנס לארץ הוא מצווה על 3 מצוות, למנות מלך, לבנות את בית המקדש, אחר כך להכית זרעו של עמלק, וזה כמו הסדר בציווי, והיה והניח לך השם אלוהיך מכל אויביך מסביב, מסביב עם 7 העממים, המנוחה קשורה גם לבית המקדש, ולאחר מכן יש מצוות מלחמת עמלק. אז אם זה דווקא בזה הסדר, או לאו דווקא בזה הסדר, הם יחלקו באיזה פרשני הרמב"ם, ולא ניכנס לזה עכשיו. וזה יש לנו מצווה ממש להכרית זרע של עמלק. אבל במצווה הבאה, הרמב"ם אומר ככה, והמצווה, קפ"ט, שציוונו לזכור מה שעשה לנו עמלק, מהקדימו להרע לנו, ושנאמר זה בכל עת ועת, ונעורר הנפשות במאמרים להילחם בו, ונזרז העם לשנוא אותו, עד שלא תשכח המצווה, ולא תחלש שנאתו, ותחסר מן הנפשות אורך וזמן. וזה מה שכתוב, וזכור את אשר עשה לך עמלק. אוקיי? אז מה אנחנו רואים פה? שהרמב"ם חושב שהמצווה, ככה מנסח לנו את המצווה, מצווה אחת היא מצוות מחיית עמלק. להכרית זרעו של עמלק, מלחמה פיזית. אבל מצווה שנייה, זה, אפשר להגדיר את זה, טיפוח מתמיד של איבה כלפי עמלק. נכון? תמיד נזדרז לשנוא אותו. זו מצווה שמטפחת שנאה. מצווה שמטפחת איבה, וחלילה, חלילה, חלילה מלשכוח, ולכן, תכף נראה גם את הנפקמינות, כי אם אנחנו מדייק, שימו לב, בכל עת ועת. אז זה חשוב לזכור, שאחר כך ננסה להבין, האם מצוות זכור מדאורייתא או מדרבנן, או באיזה אופן, אז המצווה מדאורייתא היא לזכור את זה בכל עת ועת. ומה העניין של המצווה? העניין של המצווה זה לטפח איבה כלפי עמלק. יש פה דבר נורא מעניין. כי פתאום, זה דבר שאנחנו לא רגילים לעשות, נכון? לטפח איבה. זה דבר שהוא נורא זר לעולמנו. מה, אנחנו מטפחים איבה, שכל הזמן נזכור מה שהוא עשה לנו, ונוכל שיהיה שנאה ואיבה.
ואולי אפשר דווקא להגיד, שבאמת, כמו שאנחנו אומרים בפסוק בתהילים, אוהבי השם שנאו רע. מה זה אוהבי השם שנאו רע? מי שבאמת אוהב את השם, שונא את הרע. כי לאהוב את השם זה להאמין בגאולה. לאהוב את השם זה לא רק להאמין בגאולה, אלא זה להבין שיסוד הרע בעולם יש איזה יסוד שלילי, ואנחנו לא מתייאשים מלתקן את העולם. אנחנו לא מתייאשים מלתקן את העולם, ואנחנו לא רוצים, דווקא מתוך העין הטובה שיש לנו, לשכוח שבסוף אנחנו רוצים גם לשנוא את הרע, כדי להאמין שאפשר לתקן את העולם ולהביא אותו למקום יותר טוב, למקום שבו כיסא השם יכול להופיע בשלמות בתוך העולם הזה. ולכן אומר הרמב"ם, מזה אנחנו חוששים, מזה התורה חוששת. התורה חוששת שאנחנו ברבות הימים והשנים. אנחנו נשכח מה זה רע, וכמה שצריך להילחם ברע, וכמה שאנחנו מאמינים שאפשר להביא את העולם למקום טוב יותר. בהמשך השיעור אנחנו ננסה לראות את הצד השני של המטבע, שיהפוך את כל הסיפור הזה בעיניי למשהו הרבה יותר אולי עמוק ושלם. אבל עכשיו אנחנו נתרכז עוד פעם בשאלה הלכתית, אז איך מקיימים את זה? איך מקיימים את הדבר הזה של, את המצווה שהרגע הרמב"ם תיאר לנו מה זה קריאה של שבת זכור. אז בואו נלך ליסודות. המשנה מסכת מגילה, פרק ג' משנה ד', אומרת, ראש חודש אדר שחל להיות בשבת, קוראים לפרשת שקלים. חל להיות בתוך השבת, מקדימים לשעבר, ומפסיקים לשבת אחרת, בשנייה זכור, בשלישית פרה אדומה, ברביעית החודש הזה לכם. אנחנו מכירים את זה. אז הנה לנו משנה ממסכת מגילה, שמספרת לנו על תקנת חכמים קדומה, שהיום אנחנו קוראים לזה תקנת 4 הפרשיות. שבת שעבר קראנו פרשת שקלים, אנחנו עכשיו פרשת זכור, בעוד שבועיים נקרא פרשת פרה, ולאחר מכן פרשת החודש. אם אנחנו חושבים, עכשיו עולה השאלה, מה היחס בין פרשת זכור, שאנחנו קוראים, לבין אותה מצווה מדאורייתא, שציווה הרמב"ם, האם זה אותו דבר? למה? אני שואל את השאלה הזאת. כי אנחנו חושבים על 4 הפרשיות, בוודאי ובוודאי שלא כל 4 הפרשיות הם חיוב מדאורייתא. בוודאי שפרשת שקלים זה תקנה דרבנן, כפי שקראנו ולמדנו בשבוע שעבר, פרשת שקלים, היא באה להזכיר תקנה של חכמים משמעין על השקלים באחד באדר, כדי שנזכור להביא תרומה של מחצית השקל, כדי שבאלף בניסן נוכל לקנות קורבנות לשנה, קורבנות תמידים לשנה הקרובה בבית המקדש. אבל ודאי שגם פרשת החודש, לקרוא את פרשת החודש, לקרוא את פרשת אדומה, זה להזכיר לנו את הטהרה לפני הפסח, בוודאי ובוודאי של מצווה מדאורייתא לקרוא את פרשת החודש. אכן יש דעות באחרונים שרוצים לומר שמשמע מהם שאולי פרשת פרה היא גם מדאורייתא, אבל רוב דכולי עלמא חולקים על העניין הזה. על כל פנים, אם אנחנו רואים פה איזה סל אחד של 4 פרשות, שבוודאי רובם הם מדרבנן, זה בהחלט מקשה להבין שפרשת זכור היא מדרבנן, או לפחות זה לא הכרחי. או שמא, נאמר, שאנחנו קוראים בשבת הקרובה את פרשת זכור, זה בדיוק הקיום של מצווה הדאורייתא, שמחיית עמלק וזכירת, או לא מחיית עמלק, אולי זכירת מחיית עמלק. אז בואו נקרא מה השיטות השונות. שיטת בעלי התוספות, חובת קריאה בתורה. בואו נראה. אז השאלה הראשונה שיש לנו היא, האם כדי לקיים את המצווה הזאת של מחיית עמלק, או זיכרון של מחיית עמלק, אנחנו חייבים לקיים את זה דווקא מתוך ספר תורה. אתם כבר מבינים את הנפקא מינה לגבי אנשים שבבידוד, האם הם יהיו חייבים דווקא ספר תורה או לא, מי שאין לו ספר תורה וכו'. אז תוספות במסכת ברכות עוסקים בסוגיית קריאת שמע. ובקריאת שמע יש לנו שאלה האם חייבים לומר את
קריאת שמע דווקא בלשון הקודש. ושם בתוך שיטת חכמים, אומרת הגמרא, שלפי שיטת חכמים, כל התורה בלשון הקודש נאמרה. מה זה אומר? שהתורה בלשון הקודש נאמרה. לאיזה עניין הלכתי אנחנו צריכים לומר את הדבר הזה? אומרים בעלי התוספות, פרש רש"י, פרק שני דמגילה, לקרות בתורה. זאת אומרת, כשהגמרא אומרת לנו שהתורה נאמרה בלשון הקודש, הנפקא מינה ההלכתית, שכשאנחנו קוראים בתורה, זה חייב להיות דווקא בלשון הקודש. אם יבוא הקורא ויקרא את התורה בתרגום לשפה האנגלית, הצרפתית או הערבית, לא נצא ידי חובה. אבל, אומר על זה התוספות, על פירוש רש"י, ולא נהירה, לא נראה לי מה שרש"י אומר. דעה עזרא תיקן קריאת התורה, ומקמי דעת העזרא והיו, למה לי? עזרא הוא זה שתיקן לקרוא בתורה את סדר הפרשות כפי שאנחנו קוראים, או לפחות לקרוא כל שבוע או כל 3 ימים, לא ניכנס להבנות השונות. אז אם זה רק תקנה של עזרא, אז איך יכול להיות מה זה עוזר לי שהגמרא אומרת לי שהיא כבר בנתינת התורה היה עניין להגיד משהו בלשון הקודש? לא יכול להיות שזה על קריאה בתורה, כי קריאה בתורה לא נתקנה עדיין בימי משה רבינו. שוב, יש בזה סוגיה קצת יותר סבוכה, כי לכאורה, לפי הגמרא, משה רבינו כן תיקן לקרוא בתורה, אז מה בדיוק היחס בין תקנת משה לתקנת עזרא? זאת שאלה שלא נדון בה. אז התוספות מציעים שצריך להבין את הגמרא באופן אחר. ויש לומר, דמיירי בפרשיות המחויבים לקרות דאורייתא, כמו פרשת זכור. אינמי, אולי, אפשרות נוספת, מקרא ביקורים ווידוי מעשר ופרשת חליצה. אומר התוספות, תראו, נכון שקריאה בתורה באופן שבו אנחנו עושים בשני וחמישי ושבת, זה תקנת עזרא, אבל יש עדיין כמה טקסטים שאנחנו מחויבים לקרוא, והחיוב הזה הוא חיוב מן התורה. ועל כך התכוונו חכמים שאמרו שחייבים לומר אותם דווקא בלשון הקודש. אחת הדוגמאות שמביאים בעלי התוספות, לאיזה קריאה מהתורה, איזה טקסט אנחנו צריכים לקרוא, ויש לזה חיוב מדאורייתא, ואנחנו חייבים לומר את זה דווקא בלשון הקודש, וממילא נבין שדווקא בלשונה של התורה, תשובה פרשת זכור. אז הנה לנו שיטת בעלי התוספות שמבינים שכדי לקיים מדאורייתא את זכירת עמלק, אנחנו צריכים לקרוא דווקא בתורה ודווקא בלשון הקודש. כהמשך של שיטת בעלי התוספות אפשר לציין את שיטת הראש, שאומר ממילא, זה לאו דווקא, זה לא רק חובה מספר תורה, אלא גם חובה דווקא במניין. פרשת זכור אנחנו צריכים להגיד דווקא במניין. מאיפה רוצה להוכיח הראש את שיטתו? אנחנו נראה בהמשך שיש כאלה שרוצים להבין את הראש אחרת, אבל בפשטות נראה שכך התכוון הראש. הגמרא במסכת ברכות מספרת לנו סיפור מעשה ברבי אליעזר, שנכנס לבית הכנסת ולא מצא 10, לא היה מניין. שחרר את עבדו, וברגע שעבד כנעני משוחרר, הוא יכול להשלים מניין, כי הוא הופך להיות יהודי, והשלימו ל10. שמקשה הגמרא ושואלת, ואיכי אבי דחי? דאמר רב יהודה, כל המשחרר עבדו עובר בעשה, שנאמר לעולם בהם תעבודו. שיטת רב יהודה, שאסור סתם ככה לשחרר עבד כנעני, בגלל שיש פסוק שלעולם בהם תעבודו. איך יכול להיות שרבי אליעזר בשביל מניין שחרר את עבדו? אומרת הגמרא, לדבר מצווה שני. זאת אומרת שמקשה הגמרא מצווה הבאה בעבירה, מצווה דרבים שני, כיוון שיש לי מצווה של רבים שיוכלו להתפלל במניין או לעשות משהו שצריך בשבילו מניין, אז הערך הזה גובר על הערך ההלכתי של לעולם בהם תעבודו, ולכן לרבי אליעזר היה מותר לשחרר את עבדו. הראש רבינו אשר שואל, אחד מגדולי פוסקי הראשונים, עבר מאשכנז, צרפת, ספרד, עשה טיול, נחשב אחד מחשובי הפוסקים,
אביו של רבי יעקב, בעל הטורים, רבי יעקב בן הראש, והראש שואל את עצמו, מה זה אותו, מה היה שם באירוע הזה? לאיזה אירוע בדיוק רבי אליעזר היה צריך לשחרר את עבדו? עונה הראש, מצווה דרבים שאני, למה דאלים חזק יותר, עשה דרבים דכתיב ונקדשתי בתוך בני ישראל, דהיינו עשה דמקדשין את השם בעשרה ברבים, ואפילו הווי מילתא דרבנן כדי לשמוע קדושה וברכו, שלא מצינו עיקר מן התורה, אפילו הכי דוחה עשה דיחיד. דלא מסתבר לי דמיירי בעשרה דאורייתא כגון לקרוא פרשת זכור שהוא מן התורה. הראש אומר דבר מעניין. על מה היה שם באירוע? היה שם כנראה סתם תפילה, מניין שצריך 10 כמו קדושה וברכו. אבל אומר הראש, תראו, להגיד ברכו בכל יום, ברכו את השם המבורך, להגיד קדיש, להגיד קדושה, בוודאי שזה לא חיוב דאורייתא. לא, בתורה אנחנו מציעים חיוב להגיד שמע ישראל, לפי חלק משיטות, כן, יש לפי שיטת הרמב"ם, יש חובה גם להתפלל, אבל אין חובה מדאורייתא לומר קדושה וברכו. להגיד קדיש, קדושה וברכו זה תקנה דרבנן. אבל כדי לקיים את תקנת הדרבנן, בגלל שזה דבר שבקדושה אני חייב 10, כי כתוב ונקדשתי בתוך בני ישראל. אבל עצם החיוב לומר קדושה זה דרבנן. זה מה שהיה שם בבית כנסת. וזה החידוש של הגמרא. אומר הראש, אחרת, אם היה מדובר על חיוב מדאורייתא, זה לא היה חידוש. מה לדוגמה חייבים לומר מדאורייתא ב10? זאת אומרת, יש גם חובה מדאורייתא להגיד את זה, וזה גם חייב להיות ב10, לקרוא פרשת זכור, שהוא מן התורה. מכאן אנחנו מבינים, לכאורה בפשטות, ששיטת הראש, שחייבים מניין, ואם אנחנו משלימים את זה עם בעלי התוספות, אז חייבים מניין וחייבים לקרוא בתורה, וככה יוצאים ידי חובה במצוות זכירת עמלק. כנגד שיטת בעלי התוספות, כנגד שיטת הראש, ניצבת לו שיטת הרמב"ן. שיטת הרמב"ן, בפרשנותו, בפירוש שלו לפרשת כי תצא, לפרשיית זכור את אשר עשה לך עמלק, נדלג לפסקה השנייה, אומר הרמב"ן, והנכון בעיניי שהוא לומר שלא תשכח מה שעשה לנו עמלק, עד שנמחה את שמו, ונספר זה לבנינו ולדורותינו, לומר להם, כך עשה לנו הרשע, ולכך נצטווינו למחות את שמו. וכן במעשה מרים נצטווינו להודיעו לבנינו ולספר פה לדורות. ואף על פי שהיה ראוי להסתירו את מעשה מרים, ציווה כתוב להודיע ולגלותו כדי שתהיה במזרת לשון הרע וכו'. מה אומר לנו הרמב"ן? אומר לנו הרמב"ן שלדעתי הפרשנות הנכונה, זה לא בהכרח שצריך ספר תורה, צריך איזה טקסט, צריך איזה מניין. אנחנו צריכים לספר בפה. צריך לספר, זה לא רק משהו פנימי, צריך להגיד בפה. אבל תספר את זה לבן שלך, במילים שלך, מה קרה, מה היה, ולמה צריך לזכור את זה. אם נחשוב על זה, שיטת הרמב"ן מזכירה לנו מאוד את שיטת הרמב"ם. כי אם אנחנו חוזרים לרמב"ם, הרמב"ם אומר, בכל עת ועת נעורר הנפשות במאמרים נילחם נגבו. בוודאי שגם הרמב"ם, שהוא מגדיר את המצווה מדאורייתא, בוודאי שהוא לא חשב שיש דווקא עניין במניין, ודווקא פעם בשנה, ודווקא מתוך ספר תורה, זה בוודאי לא עולה. מצד שני, אז אם כן, זה שיטת הרמב"ם, והרמב"ן כנגד שיטת בעלי התוספות והראש. מה שורש המחלוקת? אמר הרמשיק, רבי משה שיק, תלמיד, אולי התלמיד במידה רבה, אחד מתלמידיו המובהקים של החתם סופר במאה ה-19, נחשב מאחד מגדולי פוסקי הונגריה, נציג האורתודוקסיה והמלחמה שכל האתגרים שהיו ליהדות האורתודוקסית בזמנם,
אומר המהר"ם רמשיק, אני אסביר לכם מה ההבדל, מה שורש המחלוקת שהרגע עסקנו בה. אומר כך, ומזה נבין למה עיקר המצווה בציבור. כיוון דהזכירה תכליתה היא המחיקה והמלחמה עם עמלק. וכשם שמצוות המלחמה עיקרה על הציבור, או כמו שכתב החינוך, בסוף מניין עשה, ולכך גם הזכירה עיקר מצווה בציבור. ולא קיים המצווה, לא קרה בציבור. ולכך נסמכו שתי המצוות בקרא, מצוות זכירה ומצוות מחיקה. להורות כשם שהמחיקה עיקרה שייך בציבור, שלהם כוח בידם למחוק ולמחות זכרו, הוא הדין הזכירה. אז תכף נראה את המשפט הבא. אומר המהר"ם רמשיק, הנה, ואם כן מיושבים דברי הראש, דשפיר כתב, דזכור באי 10. דאין ציבור פחות מ10, וזה שייך בזכור. מה שאין כן במגילה, דה התכלית לזכור הנס, וגם ביחיד יכול לעשות זאת. למרות שהגמרא שתכף נראה משווה לנו, בין קריאת מגילה לבין, דיני קריאת מגילה לבין פרשת זכור ומצוות מחיית עמלק, אומר המהר"ם רמשיק, אני אסביר לכם מה שורש המחלוקת. האם יש לנו שתי מצוות נפרדות? יש מצווה מלחמה בעמלק, ויש לי מצוות זכירה מה שהוא עשה לנו, או שאני צריך לזכור כדי למחות. למה? הרמב"ם בהלכות מלכים מדגיש לנו הדגשה חשובה, שמלחמה זה לא מצווה על היחיד. וזה דבר מאוד מאוד חשוב שרבים מהאנשים, לצערנו, לא יודע אם רבים, אבל חלק מהאנשים שוכחים את זה, שגם אם יש מצווה להילחם בפלוני או אלמוני, בעם כזה או אחר, זוהי מצווה מוטלת על המלך, על המדינה, על הציבור. אין חובה, וממילא גם אולי אסור, על היחיד לקחת את החרב בידיו ולצאת למלחמה בשם עם ישראל. אין דבר כזה, אין מלחמת יחיד. מלחמה זה דבר של ציבור שצריך להחליט שהוא יוצא למלחמה. ולכן אומר המהר"ם רמשיק, אם אני מבין שהמחייה היא דווקא, הזיכרון זה דווקא כדי להביא למחייה, אז זה הכל בעצם מצווה אחת. ולכן, הקיום של זכירת עמלק חייב להיות דווקא בציבור, אבל אם נבין שיש פה שני דברים נפרדים, יש פה מלחמה, זה משהו אחד, יש פה זיכרון, זה משהו אחר. הזיכרון של אוהבי השם שנאו רע, הוא זיכרון שחל על כל יחיד ויחיד מאיתנו. אז זה נכון שהמהר"ם רמשיק רוצה לתלות את זה, שהרמב"ם אומר את זה לעומת הרמב"ן, אבל הרב סולובייצ'יק מובא בשמו, שאומר לא, הרמב"ם כפי שראינו מחלק בין שתי המצוות, יש לי מצווה כזאת, ולכן צריך להבין שדווקא הרמב"ם אולי דווקא עם הצדד שסובר שזה לא משהו שאפשר, שהוא דווקא סובר שיש חילוק בין השניים, אבל בראש ובדעה התוספות צריך להגיד באמת שזה בעצם דבר שהוא מחובר, ולכן זה מתקיים רק בציבור. מה נפסק להלכה? אז יש לנו שאלה גדולה של תרומת הדשן. תרומת הדשן אומר, אדם יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, או להיות במניין בעיר בפרשת זכור, או בפורים, בקריאת מגילה. או אומר תרומת הדשן, מגילה, אדם יכול לצאת דווקא ביחיד. אבל לגבי קריאת פרשת זכור, שחייבים לקרוא אותם, שהחובה שלהם היא מדאורייתא, והמשמעות של מצוות זכור מדאורייתא זה דווקא במניין ומספר תורה. כך פוסק תרומת הדשן, וככה גם פוסק השולחן ערוך. פוסק השולחן ערוך יש אומרים, תרפ"ה סעיף ז', שפרשת זכור ופרשת פרה אדומה חייבים לקרוא מדאורייתא. לפיכך, בני היישובים שאין להם מניין, צריכים לבוא למקום שיש מניין בשבתות הללו, כדי לשמוע פרשיות אלו שהם מדאורייתא. אז אם כן, השולחן ערוך פוסק כשיטת התוספות, כשיטת הראש, כשיטת תרומת הדשן, שקיום מצוות עשה דאורייתא של זכירת עמלק, מתקיים דווקא מספר תורה ודווקא ממניין. אולם, הרמ"א במידה מסוימת חולק על השולחן ערוך, אבל צריך לדייק באיזה מובן הוא חולק.
שער הציון, זאת אומרת, המשנה ברורה, זאת אומרת, החפץ חיים, זאת אומרת, רבי ישראל מרדי, אומר שאף על פי שהראש כותב שעשה מדאורייתא לקרוא את פרשת זכור בעשרה, שימו לב, אומר שער הציון ורבים מהאחרונים שגם סוברים ככה, איני יודע שום מקור לזה. והסיפור של רבי אליעזר ששחרר את עבדו לעשרה, מזה להסיק על מצוות זכור, זה לא כתוב שם בגמרא שבאמת זה היה מדובר בפרשת זכור, אין סיבה להסיק את זה מתוך הגמרא, ולכן שער הציון אומר, אני לא יכול לומר שמדאורייתא יש חובה דווקא במניין. אפשר להגיד שזה תקנת חכמים שזה יהיה במניין, אבל להגיד שעכשיו אי אפשר לצאת דרך חובה אם אין לך מניין, זה מאן דכר שמי, הוא חולק על תרומת הדשן, ובמילא גם על המקור של המגן אברהם ופסק השולחן ערוך. לכן, גם אם נחזור לתרומת הדשן למען האמת, אז צריך להגיד את האמת, שימו לב, תרומת הדשן בסופו כותב, אלא שהעולם לא זעירי באחי, כן? אז תרומת הדשן מודה שזה חידוש שלו, והעולם לא בדיוק נוהג ככה, ואכן הרמה בדרכי משה מביא באחד מהספרי המנהגים החשובים של מנהגי אשכנז, הגאות מנהגים מהרטירנה, שאותם שאין יכולים לבוא למניין, לפרשת זכור, יש להם להיזהר לומר אותה בניגון ובטעמים. זאת אומרת, אדם שלא יכול לבוא לשמוע את פרשת זכור במניין, צריך לפחות לקרוא את זה מחומש ובטעמים, וככה אומר הרמ"א, ואם אי אפשר לבוא, יזרעו לקרוא אותם בניגתם ובטעמם. אז אם כן, פסיקת הרמ"א, לכאורה יוצא מדבריו שאפשר לצאת ידי חובה, גם בלי מניין ובלי ספר תורה כשר. אבל אני רוצה לדייק את דברי הרמ"א, ואני חושב שהוא מתכוון כפי שהמרמשיק הבין. אומר המרמשיק, פה נדייק בדבריו. על כל פנים, לפי האמור, מבואר דעיקר מצוות זכור בעשרה. אבל היא לא אפשר בעשרה, מכל מקום נראה דמצוות זכירה עליו. לשונו של המרמשיק, זה לא רק מצב של לכתחילה ובדיעבד. זאת אומרת, שלכתחילה צריך עשרה, אבל בדיעבד אתה מקיים בדיוק את אותו המצווה רק ביחיד. נראה מדיוק בלשונו, שיש בכל זאת משהו שמפסידים, כאשר קוראים ביחיד. זאת אומרת, שאכן המצווה השלמה יותר של זכירת עמלק, או מה שעשה לנו עמלק, וזכירת למחות אותו, זה מתקיים באופן מלא ושלם דווקא במניין, כי אז זה מתקשר לפן הציבורי, כפי שהסברנו מקודם. עדיין יש רכיב שמוטל גם על היחיד, והרכיב שמוטל על היחיד זה מצוות זכירה, שהיא אכן קשורה גם ליחיד, אבל זה לא שזה בדיוק אותו דבר, זה לא טוב, אין באמת הבדל אם זה ברבים או ביחיד, רק פה זה לכתחילה ופה זה דיעבד, אלא שיש משהו שהפסדנו, משהו שירד במיקוד, משהו שלא עובר, איזשהו רכיב יסודי במצוות זכירת עמלק, שלא עובר ליחיד. עדיין יש עליו מצווה, אבל לא המצווה השלמה. ואני חושב שככה גם אפשר לדייק בלשון הרמ"א. אם אי אפשר לבוא מכל פעם, יזהרו לקרותם בנגינתם ובטעמם. זה לא לשון דווקא בכך שזה בדיוק אותו דבר, כך נראה לי לדייק, ככה דומני, שלכך גם התכוון הרמ"א. מהי נפקא מינה? נפקא מינה שבוודאי יש עניין, הלכה ולמעשה, להתאמץ יותר לבוא ולקרוא ולשמוע פרשת זכור עם הציבור במניין. ככה עולה מהדברים. נעיר על דברי המרמשיק, שמכל מקום ופסיקת הרמ"א, שבכל זאת, אדם שלא יכול לבוא, בוודאי שהוא צריך ומקיים בכך מצווה מדאורייתא, שהוא יושב וקורא מחומש, תכף נראה מחומש את פרשת זכור, גם בביתו, כך החובה שצריך. אפשר כמובן לחבר את זה לדרשות חסידיות רבות, שמדייקות בלשון תמחה את זכר עמלק מתחת לשמיים אשר קרחה בדרך וזלב בך לשון יחיד. רב לוי יצחק מברדיצ'ב רוצה לדייק כאן בקדושת לוי, שאפשר להבין שהתורה גם מפה מרמזת לעמלק שבתוך כל אחד ואחד.
עמלק זה לא רק משהו שאני יכול להטיל על הכלל, אלא כל אחד ואחד צריך לטפח את אותה איבה, את אותו זיכרון של עמלק, כי זה משפיע על האופן שבו אני מסתכל על העולם, חושב על העולם, ובטח בפרשנות החסידית, על היצר הרע, או על אותו אלמנט שלא כרגע נגדיר אותו, שהוא העמלקי, הרוחני, שאיתו אנחנו מתמודדים, אז יש גם על כל אחד ואחד, ולא רק איזה משהו ציבורי. השאלה הבאה שעומדת לפתחנו, וננסה להזדרז, האם דווקא ספר תורה צריך? אז נגיד בקצרה, הגמרא מסכת מגילה אומרת שקראה על פה את המגילה לא יצא, ולומדים את זה, כתוב זאת זיכרון בספר, זכור אל תשכח. מה זה זכור אל תשכח? אם אני לא שוכח, אז אני לא צריך לזכור, לא לשכוח בלב. זכור, אומרת הגמרא, מה אני מקיים? זכור בפה. מפרשת עמלק אנחנו לומדים לקריאת מגילה, שקוראים אותה בעל פה, לא יצאנו. אז צריך לקרוא את זה מתוך הטקסט, לכאורה טוב זאת זיכרון בספר, ככה משמע לגבי קריאת מגילה, אבל לומדים את זה ממצוות זכירת עמלק, ממילא דיו לבוא מן הדין להיות כנידון, רק הפוך, שכנראה זה מלמד אותנו משהו על מצוות זיכרון של עמלק, שצריך להיות דווקא מתוך ספר. האם דווקא ספר תורה כשר? זאת השאלה. שיטת האשכול, אחד מספרי ההלכה החשובים של יהדות פרובנס במאה ה-12, ככה מביא בשו"ת בצל החוכמה, רבי בצלאל שטרן, בן דורנו, וככה פוסק גם כמובן הפרי מגדים, ולפי זה פרשת פרה וזכור יש אומרים דווי דין תורה וצריך להיות בזה, יש לומר דפי ספר תורה פסולה, לא מענה, אם ספר התורה פסול, פוסק הפרי מגדים צריך להוציא ספר תורה חדש כדי לקרות בו, כי צריך דווקא ספר תורה כשר. למה? כי כשהגמרא אמרה שיוצאים ידי חובה דווקא בספר, הכוונה ספר תורה. לא כרגע, וחיזוק לשיטתם, אני אגיד את זה, כי יש בזה דווקא מינה. שולחן ערוך פוסק בהלכות ספר תורה בסימן קל"ה. בני אדם החבושים בבית האסורים, אין מביאים אצלם ספר תורה, אפילו בראש השנה ויום כיפור. האם מותר להזיז ספר תורה ממקום למקום? לא נדון, אני חושב שדנו בשאלה הזאת כבר באחד השיעורים בשנה האחרונה. אומר המשנה ברורה, הוא הדין לחולה, לא להביא אליו ספר תורה, וכמובן שאלה אם מותר להביא לשבעה, וכבר דנו בזה, אני רק אגיד שלהלכה למעשה, אם יש שם ארון קודש, ואי אפשר להביא, רבים האחרונים שחושבים שהדבר הזה הוא מותר, כי זה כבודו של ספר התורה, בוודאי אם יש שם מניין, על כל פנים, אומר המשנה ברורה, ויש חולקין בכל זה, כיוון שהם אנוסים. ובפרשת זכור שהוא דאורייתא בוודאי יש לעכל. ואפשר שהוא הדין גם בפרשת פרה. אין כאן המקום להעריך ולהוכיח, אבל יש שאלה שאפשר לשאול, האם שהמשנה ברורה אומר, בוודאי שמותר לקחת ספר תורה למי שקנו בבית האסורים, כדי לקרוא לו פרשת זכור מהתורה, האם יש שם מניין או אין שם מניין? לאן יודעתי מי שלומד את המשנה ברורה לאורך כל הסעיף הזה, בשולחן ערוך בסימן קל"ה, יראה שנכון יותר להבין שלפרשת זכור זה מותר להביא את הספר תורה, אפילו אם אין שם מניין, מפני שהמשנה ברורה אומר בהמשך, שאם יש מניין מותר להביא את ספר התורה גם אם אין, גם בלי קשר לפרשת זכור. מכאן לכאורה משמע שהמשנה ברורה סבור, שאפשר לקחת את ספר התורה למי שבבית האסורים, גם כאשר מדובר בפרשת זכור, גם אם אין שם מניין, ונפקא מינה רבתי לימינו, שלכאורה, אם יש מישהו בבידוד שלא יכול לבוא למניין, ולא גם לא שומע את הקריאה מהמרפסת שלו, בהחלט יש מקום במידה וזה מסתדר, להוליך אצלו, כמובן בזהירות, בריחוק, שלא יפרו את כללי הבידוד, אבל יש לכאורה עניין שישמע את הקריאה דווקא מספר תורה. כמו שאמרנו, אם הדבר הזה לא מתאפשר מבחינה לוגיסטית, או שזה טרחה גדולה מדי, בוודאי יצא ידי חובה, אמרנו גם, לכאורה גם יקרא בוודאי מהחומש. אז אם ככה, שואל ומשיב, דוחה את זה, חושב שלא חייב דווקא מספר תורה.
אז נגיד הלכה למעשה, למה זה לא חוזר לי אחורה? לא חוזר אחורה. אז נגיד הלכה הוא למעשה, מי שבבידוד ולא יכול לקרוא בספר התורה ורוצה לקיים וחייב לקיים מצוות עשה של פרשת של לזכור את זכר עמלק, אז לכל הפחות תקנה דרבנן, גם לשיטת הרמ"א, שיטת הרמב"ם והרמב"ן, שמדאורייתא זה לא מתקיים דווקא בפרשת זכור, אבל ודאי שפרשת זכור היא ודאי קיום של מצוות הדאורייתא, ניחא שיכול לקיים את זה בדרכים אחרות, אבל ודאי שזה קיום של מצוות הדאורייתא, בטח פסק השולחן ערוך שפוסק על פי תרומת הדשן, שחייבים מניין וחייבים בספר תורה דווקא, אבל מי שבבידוד, אם יהיה אפשר להוליך אצלות הספר תורה מה טוב ומה נעים, ואם אי אפשר כפי שפסק הרמ"א והמהר"משיק, יפתח חומש, יקרא במנגינה ובטעמים או בדיוק, הדבר הכי חשוב בדיוק, יקרא את פרשת עמלק, ובכך לכאורה יוצא ידי חובת המצווה. כיוון שבכל זאת, כפי שראינו, דיוק מלשון הרמ"א, שגם ביחיד זה לא מקיים את המצווה השלמה, לכן כל מי שהוא בבידוד יזכור לקיים את מצוות זכור של מצוות של מחיית עמלק בעוד הזדמנות ציבורית. למשל, המגן אברהם סובר שקריאת התורה בפורים, ששם קוראים דווקא בפרשת בשלח יוצאים ידי חובה, המשנה ברורה חולק עליו, ולכן כל מי ששומע את השיעור צריך לזכור וגם להזכיר בבתי הכנסיות בשנה הקרובה בקיץ, שאנחנו נגיע בעזרת השם בבתי הכנסיות, בפנים, בתוך המבנים, שאנחנו נגיע לפרשת כי תצא, לזכור שבעל הקורא יכוון להוציא ידי חובה את מי שהשומעים שהיו בבידוד, ואלה שהיו בבידוד התכוונו לצאת ידי חובה, וככה יקיימו את המצווה בשלמותה על כל רבדיה, פרטותיה ודקדוקיה. לסיום הדברים, ובקיצור נמרץ, נסיים במה שהבטחתי שנשלים את השאלות שבהן פתחנו, היותר מחשבתיות. הרמב"ם בהלכות מלכים פרק ו' פוסק, על פי הפסוק בספר דברים, גם בפרשת כי תצא, אין עושים מלחמה עם אדם בעולם, עד שקוראים לו לשלום, אחד מלחמת מצווה מרשות, ואחד מלחמת מצווה, שנאמר כי תקרא אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום. ממשיך בהמשך ההלכה, אומר הרמב"ם, וכן הוא אומר בעמלק, תמחה את זכר עמלק, ומניין שאינו מדבר אלא באלו שלא השלימו, כלומר אלה שלא קיבלו על עצמם להיות בשלום, שנאמר לו הייתה עיר אשר השלימה עם בני ישראל וכו'. מיכלל ששלחו להם לשלום ולא קיבלו. דבר מדהים. אומר הרמב"ם, יש לנו, בעצם איך הרמב"ם קורא את הפסוקים? אומר הרמב"ם, יש לנו פסוק, כי תקרא אל עיר המלחמה וקראת אליה לשלום. והרמב"ם מבין שהציווי הזה הוא ציווי אבסולוטי, ואל מול הציווי האבסולוטי הזה אומר את הפסוק האבסולוטי שהרגע עליו כל השיעור עומד, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. ואומר הרמב"ם, יש פה שני פסוקים אבסולוטיים, לקרוא לשלום, למחוא את זכר עמלק, ואנחנו צריכים להכריע. אכן יש מן הראשונים שסברו שקריאה לשלום חלה רק על מלחמת הרשות, ולא על מלחמת המצווה, אבל אין כן שיטת הרמב"ם. הרמב"ם סובר שגם במלחמת מצווה יש חובה לקרוא ולתת כל הזדמנות לשלום. ומכאן יוצא לנו כמה יסודות חשובים וגדולים. אחד, זה עוזר לנו להבין שאפילו מלחמת השם בעמלק מדור דור, אין הכוונה לבשר, זאת אומרת לגנאולוגיה, ל-DNA, שכל מי שיוכיח לי שמבחינת DNA הוא מעמלק, יש מצווה למחות אותו, כי אם עמלק יכול לעשות שלום, זאת אומרת שהוא חוזר בו מהרצחנות שלו, מהחוסר מוסריות שלו, אז הוא איתנו בשלום. עכשיו, אם הוא אחד משבעת העבמים, אז זה קשור גם
זה קשור לעוד דברים שקשורים לעזבת העבודה זרה ואחרים, אבל אם זה עמלק שלא נמצא בארץ, אז לכאורה זה העניין לא קשור למס, נכון? זה לא קשור דווקא למס, כי מס זה כאילו מי שתחתנו מבחינה פוליטית, אבל יש עניין לשלום במובן שהם צריכים לעזוב את דרכם הרעה. ומכאן אנחנו מבינים שאי אפשר להתייחס לעמלק במונחים המודרניים של רצח עם, או דברים כאלה, זה בוודאי לא נכון, כי זה בוודאי לא קשור אליו ברמה הפשוטה. זה לא קשור לאדם באשר הוא אדם, לעם עמלק באשר ה-DNA שלו. זה קשור לתרבות, אנשים חטאה, זה קשור לתרבות שלו, לרצחנות שלו, לזה למלחמה, כן, הבעייתיות במה שעמלק מייצג, במה שהוא עושה בעולם. זה הבעיות שלנו עם עמלק. ברגע שהוא יחזור בתשובה ויעשה איתנו שלום, הנה חינמי, שהוא הופך להיות חלק לגיטימי מהעולם, אותו עמלק. אז הדבר הזה הוא נורא נורא חשוב. הדבר שזה עוד מלמד אותנו, שכשאנחנו בעצם יוצא שמבחינה למעשה, יוצא לנו פה את הוורט החשוב של ברוריה. איתמו חטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם, מדקת ברוריה, אשתו של רבי מאיר, חטאים ולא חוטאים. אוהבי השם שנאו רע. הקדוש ברוך הוא רוצה שלא נעלים את זה מאיתנו, שלא נשכח. וכשבסוף אדם פוגש את אותו רע, כי הוא רוצה למחות את הרע הזה מן הארץ, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות זה לקרוא לשלום. לנסות לגייר, או להחזיר בתשובה יותר נכון, את הרע הזה. את אותם אנשים שמחזיקים ברע. זה המאמץ הראשוני שאנחנו צריכים לעשות. ככה יוצא מבחינה הלכתית. וכמובן שהדבר הזה גם עמוק מאוד מבחינה מחשבתית, ואפשר להעריך הרבה בתורות חסידיות על כך כן, חייב איניש לי בסומי בפוריה דלא ידע בן ארור המן ברוך הוא מרדכי. יש פה סוד גדול, כמובן בכתבי האריזל ועוד, על באיזה מובן יבוא המלך והאמן היום אל המשתה, כי אומרת אסתר, באיזה מובן יש אפשרות, ככה אומר האוהב ישראל, רבי יהושע אשל מאפתא, ואברהם יהושע אשל מאפתא, אוהב ישראל, בעקבות דברי האריזל, באיזה אופן אפשר אפילו את עמלק, את המן, באיזה אופן אנחנו מצליחים לעשות ונהפוכו, עד דלא ידע, ולהצליח להעלות את הניצוצות הקדושים, את הדברים האיכותיים שיש אפילו באמן הרשע. כמובן שזה מאוד קשה, ושזה צריך לשתות הרבה מאוד יין. אבל הדבר הזה אולי עוזר לנו להבין יותר את העומק של דברי הרב קוק, ובזה אנחנו נסיים. אומר הרב קוק במוסר אביך, מידות הראייה, מידת האהבה, מידת האהבה השרויה בנשמת הצדיק. היא כוללת את כל הברואים כולם, ואינה מוציאה מן הכלל שום דבר, ולא עם ולשון. ואפילו עמלק אינו נמחק, כי אם מתחת השמיים. אבל על ידי הזיכוך, מתעלהו לשורש הטוב אשר הוא מעל השמיים, ונכלל הכל באהבה העליונה. אז אפשר לקרוא את הרב קוק ולהגיד, טוב, בפועל צריך למחות אותו, כלומר את הפרסונה, את האיש, ואורטים תעשה מעל השמיים. אבל לאור הרמב"ם, אני חושב שנכון להבין את הרב קוק הפוך. כשאתה תצליח לאהוב ולעשות עם הזיכוך, לזכך את הרע, להילחם ברע, אבל גם לגייר אותו, זאת אומרת להחזיר אותו בתשובה, ממילא כבר לא יהיה עמלק מתחת השמיים. אם לא יהיה עמלק מתחת השמיים, אז ממילא מחינו את שמו, והצלחנו גם לעשות פעולה גדולה בתיקון העולם השלם, כפי שרמזנו מקודם, וממילא הכיסא של הקדוש ברוך הוא יהיה שלם, יופיע הקדוש ברוך הוא, כל השכינת השם תופיע במלוא יפעתה בעולמנו, ונחית גאולה. עד כאן מצוות מחיית עמלק, הלכה ומחשבה לקראת שבת זכור, תשפ"א הבאה עלינו לטובה, שיהיה פורים שמח, שיהיה בשורות טובות, ישועות ונחמות לכל עמך בית ישראל, ולכל המגפה המתפשטת בעולם. כל טוב, ערב טוב ושלום.